המכון הרפואי לבטיחות בדרכים מרב"ד הוא הרופא המוסמך לאור בדיקות רפואיות עבור רשות הרישוי. רשות הרישוי עורכת לנהגים ומקשי הרישיונות נהיגה בדיקת בריאות הבוחנת את סוגלותם להחזיק רישיון נהיגה ולנהוג ברכבים. בדיקות אלה הנערכות על ידי המרב"ד יכולות להביא לפסיעת רישיון נהיגה של נהג ללא צו של בית משפט בעקבות עבירת תעבורה. במסגרת סגל המכון חברים רופאים ופסיכולוגים, והנהגים הבאים בשעריו עוברים בדיקות רפואיות ופסיכולוגיות שונות. המלצתו של המכון הרפואי לבטיחות בדרכים ניתנת בשני אפיקים, המישור הפסיכולוגי והמישור הפיזי. המכון הינו הגוף הממליץ בלבד את ההחלטה מקבלת רשות הרישוי. מתן הבדיקות נערכות במכון הרפואי לבטיחות בדרכים. מתי קורה? במסגרת הבדיקות הפיזיולוגיות שנערכות לנבדקים במכון, עובר הנבדק מספר בדיקות פיזיות או פסיכולוגיות. הבדיקות הנפשיות כוללות מבחני אישיות, בחינות התאמה, הנהג לסוגי הרכב המבוקש, למשל רכב ציבורי או רכב מסע. ניתן להגיש ערעור על החלטות של רשות הרישוי לפסול את הרישיון בתוך 30 יום מיום קבלת הודעה על רגע הפסילה. ערעור זה מוגש לוועדת ערר של משרד הבריאות, הפועלת בבית חולים שיבא תל השומר. שימו לב שהערר הזה הוא אינו עניין רפואי גרידא, והדיונים מול הוועדה יכולים להיות הרי גורל. ולכן מומלץ לגשת בליווי עורך דין המתמחה בדיני תעבורה ובמרב"ד. ועדת הערר היא בעלת סמכות לבטל את החלטות הרופא המוסמך ולהורות על הפניית הבדיקה לבדיקות נוספות ולאשר את החלטת הרופא. במקרה בו ועדת הערר במעמד שלושה רופאים קיבלה את טענות המרב"ד ורשות הרישוי והותירה את הפסילה על כנה, רשאי הנהג או המבקש להגיש ערעור על ועדת הערר, וזאת תוך 10 ימים לבית משפט מחוזי מרגע ההחלטה. שימו לב, במקרים אלו בית המשפט יבחן אך ורק את הנושאים המשפטיים, אך לא את הנושאים הרפואיים, מאחר והם מקצועיים בלבד.